קוראים לי שלמה ברגר, אני מנכ"ל חברת מדיפדיה. מדיפדיה זו חברה שמתמקדת בשיפור הנשמה והשינה, בלי שום חומרים פולשניים, רק באמצעות ציוד רפואי ומכשירים רפואיים. דום נשימה בשינה זה למעשה הפסקת הזרמת חמצן לתאים, כאשר יש חסימה של מערכת הנשימה העליונה או התחתונה. בדרך כלל מאבחנים דום נשימה דרך מעבדת שינה, או אפשרות על ידי שעון שלובשים עם מצטורציה שאפשר לקחת הביתה, כאשר חברת מדיפדיה מספקת את זה, ואפשר לישון עם זה בלילה, למחרת בבוקר, בתוך האפליקציה רואים אם היה דום נשימה וכמה פעמים היה דום נשימה בשינה. התעלמות מדום נשימה בשינה מכניסים את האדם לסכנה של התפתחות מחלות אחרות. אחד האירועים החמורים ביותר זה פשוט אירועים מוחיים. כמו כן, פעילות הלב משתבשת, כמו כן עלולים לקבל מחלות אחרות כמו סוכרת, לחץ דם גבוה, והשורש שלהם הוא דום נשימה בשינה. הגורמים לדום נשימה בשינה זה חסימה. יכול להיות חסימה מדרכי הנשימה העליונות, כמו מהאף, כאשר יש מחיצה עקומה, כאשר יש גודש אף, וגם כן דום נשימה נובע מחסימה של דרכי הנשימה התחתונות, כאשר הלשון צונחת לאחור במהלך השינה, וכשהיא צונחת לאחור, אז היא חוסמת את מעבר האוויר, וזה מפסיק את הנשימה במהלך השינה. האבחון הברור ביותר והמדויק ביותר זה מעבדת שינה. כל אדם יכול ללכת לרופא משפחה, לבקש בדיקת מעבדת שינה. הוא יכול לישון בתוך המעבדה. ישנם קופות החולים שמאפשרות לקבל מכשיר כמו שעון הזה הביתה, ולמחרת הוא מחזיר את המכשיר למעבדה, והם מפענחים את הדום נשימה בשינה. טיפולים לא פולשניים, זה למעשה באמצעות מוצרים רפואיים. אם הדום נשימה נובע מבעיה של חסימת אף, אפשר להשתמש במרחיב נחירה עם ארמקס. אם הנשימה נובעת מבעיה של צניחת לשון, אז יש שני מוצרים, שאחד זה סד דנטלי, והמוצר השני זה מייצב לשון שמונע מהלשון לצנוח לאחור. וכמובן, אם הולכים למעבדת שינה, יכול להיות שבמעבדת שינה ימליצו מכשיר שנקרא סיפאפ ביחד עם מסכה, שלמעשה מזרים אוויר במהלך השינה ושומר על נתיב אוויר פתוח על ידי הזרמת האוויר שחודרת מהמכשיר דרך המסכה אל הריאות. אני יכול לתת לכם טיפ לכל אדם, אם הוא סובל מנחירות או מעייפות מצטברת במשך היום, מאוד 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 חשוב לאבחן אם יש לו דום נשימה בשינה, ואם יש לו דום נשימה בשינה, רצוי מאוד לטפל בזה לפני שמקבלים מחלות אחרות שנובעים מהסיבה של דום נשימה.